טוב עם ישראל, יום שישי לסדר פרשת חיי שרה, ערב שבת קודש. הנה פרשת השבוע שלנו, אליעזר עבד אברהם הולך לשליחות הגדולה, להביא אישה ליצחק אבינו. מה הוא מבקש? איך הוא מתפלל לשם? מה נוסח הבקשה שלו? הוא אומר לקדוש ברוך הוא, שאותה נערה שאני אגיד לה, תתני לי לשתות מים, תאמר לי שתה וגם מלך הישב, היא האישה אשר הוכיח השם לבין אדוני. באמת, אליעזר. זהו. זה הכל. מה עם שאר הדברים? והגם שאומרים חזד שכשהיא באה, עלו מים לקראתה, הוא עדיין חיכה. עלו מים לקראתה, צדקת, מה אתה רוצה? זהו. חסד. בית נבנה על חסד. בית נבנה על נתינה. יש בני אדם שלא יודעים חסד מהו. לא יודעים מה זה לתת, לא יודעים מה זה לוותר, לא יודעים מה זה לתת מעצמם. העצלות משתלטת עליהם, לא מוכנים לעשות כלום. אדם צריך לדעת לחפש חסד. רודף צדקה בחסד, לרדוף אחרי זה. הבית של אברהם אבינו היה בית של חסד. כשיש חסד כבר יש הכל. אדם שיש לו חסד כבר יש לו כוח נתינה, אז יש לו כוח נתינה גם לבורא. אז יש לו הכל. חס ושלום אדם שאין בו את המידה הזאת. אדם שהוא צר עין חס ושלום. אדם כזה לא יכול לצאת שום דבר. לכן כל אחד ואחד מאיתנו צריך לעבוד על המידה הזאת של חסד, של נתינה, של ויתור. לא לעמוד על שלנו ולהיות עקשנים, לא להיות עצלנים. אחד הדברים הגדולים שישנם בבריאה. כי אמרתי עולם חסד ייבנה, על זה הושתת העולם. זו העבודה שלנו. לעבוד על כוח הנתינה שלנו ואז ודאי נזכה לכל הטוב, שבת, שלום.